מעכשיו גם בנייד. לא משתמש בחסימה, כן נותן את המסירה לג'ונסון מהפינה. קריס ג'ונסון פותח טוב. רגלן מרים את השלשה, מתייק אותה על הפרצוף של פויטרס. נראה גם, אז תסתכל איך פויטרס הולך קצת אחורה. של ארצי. שש שניות להתקפה של חולון, רגלן הולך שמאלה כמו שהוא יודע ואוהב, והפועל חולון פותחת אש. בוחן את הנעשה דרך קריס ג'ונסון, שבע שניות להתקפה של חולון. רגלן מול פויטרס רוצה עוד שלשה על הפרצוף שלו, ויש לו, ג'ו. רגלן הגיע אחת. הוא מרגיש בנוח בחילוף הזה, הוא לא נבעל, הוא רואה את פויטרס. פויטרס נותן לו את החסימה. הסוד במהלך הזה שבחילוף הראשון הוא מוסר הצ... חולון רצה, נעצרת. רגלן, עוד אחת. ג'ו רגלן! טוב, בסוף יבינו שהוא קולע. הגיע בפוקוס. עכשיו, אתה יודע, יש לו איזה שניים, שלושה משחקים בעונה של 7, 8, 9 שלשות. ראית, פה לא היה שום גבוה, היה בולדווין שנייה הולך אחורה או יותר משנייה. מכבי תל אביב, בלית ברירה, ככה מגיבה. רגלן משאיר את ההגנה על הגב. וואו. נשמע מה שהוא עושה פה ברבע הזה, זה קליניקה. בדיוק, מצאו לו עכשיו בצד ימין. רגלן. עם הכניסה לסל, עם המסירה נהדרת. איזה, אתה תשמע, הם מספקים את זה. מיינקו מנסה למנוע את קבלת הכדור מדאוסון, אבל הוא חותך לתוך הצבע. רגלן בפינה נותן את זה להריס. וואו, דרגת קושי גבוהה, השלושה הזו. החולון חוזרת להוביל. אם יש נתיב, תעשו זאת, אל תחששו שטף בהתקפה. בנוסף מבקש המאמן. או, זה מה שרצה. כן, כן, בדיוק, עוד את מדברת. אתה יודע, יש לתת את צד ימין ויש לפתוח לו את כל הצבע. רגלן. זה משהו שמחבקים בחום באפול חולון, זה משהו שלא קרה ברבע השני, זאת אומרת שלשה של רגלן. כדור אצל רגלן, מתקיף את הטבעת, הולך שמאלה ושם את חולון ביתרון. לרגלן, מהפינה, לשלוש, בחוץ, הריבון של קריס ג'ונסון, זה חוזר להריס. שוב רגלן, שוב בפינה, פעם חודר. יותר, לוקחת את ריבאון התקפה, אחד, שתיים, מי אמר שהוא רק זורק מבחוץ? ביקשנו לא לשרוק על כל נגיעה, זה מה יש. איזה... רגלן, עד שהוא מחטיא את הכדור, הוא לוקח כדור חוזר, מוציא את ג'ונסון מהפינה, קריס ג'ונסון מדייק! רגלן עכשיו בתוך היער, מחליף ידיים באוויר! מה שהוא עושה פה רגלן... משהו המשחק של בולדווין, פראון הרבה יותר יעיל, למרות איבוד הכדור הזה. ורגלן עכשיו, אחד על אחד, אפימנקו, וואו, נשים את ג'ונס אולי. בסוף זה רגלן, הכל מתחיל ונגמר בג'ו רגלן. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.